היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. אז כמו שראיתם את הכותרת של הסרטון הזה, יש לנו בעיה ובעיה מאוד חמורה בתחום. לצערי אין מודעות אליה. לפי ההודעות האחרונות שקיבלתי במהלך 13 שנה של העבודה שלי, נתקלתי אולי ב-2-3 הודעות כאלו, לא יותר. ומה שקורה כאן עכשיו זה תופעה שרק הולכת וגדלה. התיישבתי לעשות את הסרטון הזה כי אני חושבת שזה אחד הסרטונים הכי חשובים בערוץ, ואני מאוד אשמח אם תוכלנה לשתף את הסרטון הזה אצלכם בפייסבוק, שהוא יגיע לכל בונת ציפורניים שמתחילה, לחובבת ציפורניים שמנסה להתעסק בחומרים ובעבודה, ללקוחות שזה קורה להם ושהם ידעו ממה זה נגרם להם. זה מאוד מאוד חשוב שתהיה מודעות לדבר הזה, לאלרגיה שאפשר לקבל מהנוזל אקריל. אני הולכת לחלק את הסרטון הזה לשלושה חלקים. החלק הראשון בעצם אני הולכת להרחיב בנושא ולדבר על התופעה הזאת, מה קורה. אני גם הולכת להקריא לכם ולהראות לכם גם יד שהתנפחה מזה, וגם הודעות מבונות ציפורניים שפשוט כבר בוכות, כי הם השקיעו ים של כסף בתחום הזה והם לא יודעות מה לעשות, הם לא יכולות להמשיך בעבודה. החלק השני אני הולכת להדגים לכם איך אני עובדת נכון במכחול, על שולחן העבודה בצורה מאוד נקייה. והחלק האחרון שהוא לא פחות חשוב, בעצם אני הולכת לדבר מה אנחנו עושות אחרי האלרגיה הזאת. אוקיי, קיבלנו, ספגנו אותה, מה אני עושה כבונת ציפורניים, מה אני עושה ללקוחה שלי שהיא קיבלה את זה. אני משתדלת מאוד בסרטונים שלי להיות מאוד ברורה, אם זה בהדגמות של קישוטים, אם זה בהסברים על העבודה, טכניקות, שיטות עבודה, כל דבר, אני משתדלת להיות הכי ברורה שיש, כי המטרה שלי באמת להעביר לכם את האינפורמציה ואת הידע הזה, כי ידע זה כוח, ושיהיה לכם את הכוח הזה, וגם שאתם תבינו ולא יהיה לכם שום שאלה לשאול אותי יותר. אז יאללה, אני לא חופרת יותר, בואו נעבור לסרטון. אני תמיד מלמדת שלבנות ציפורניים היא נכונה, זה לא נכון. בונים ציפורניים אך ורק עם מכחול. זה הדרך שצריך לעבוד. בלבלי אותו, תעשי לו חשבון. בלבלי אותו, עד שלא יוכל לישון. בלבלי אותו, כמו שבלבלת אותי. בלבלי אותו, בלבלי. האלרגיה שאנחנו עלולות לקבל או להעביר ללקוחה, זה בא בצורה של גרד מטורף ביד. פשוט לגרד, לגרד את האור ואת האצבעות ברמה כזאת שאת רוצה לקרוע את האור. עכשיו, כשהלקוחה יוצאת מאיתנו, זה יכול להתחיל אחרי כמה שעות ולהימשך יומיים שלושה. זה במקרה הטוב ולעבור לה. אבל זה סימן של התחלה של אלרגיה. וזה יכול להימשך בצורה הרבה יותר חריפה, שהיא לא מפסיקה להתגרד. זה כואב לה. כל האצבעות שלה מנופחות ומתוחות ברמה כזאת שהאור עומד להתפוצץ לה מרוב מה שקורה לה כאן ביד. זה רמה כזאת, זה להוריד מיד, להסיר מיד כל אקריל, כל שארית של אקריל מהציפורניים, להסיר את הבנייה. זאת הרמה הכי גרועה שיש, זה כבר כאילו בסוף. ולכן הצורה הזאת של האלרגיה, ברגע שאתן מרגישות אותה, או עליכן או הלקוחה, להסיר את הבנייה, לא להתקרב לאקריל, לפחות בחודש חודשיים הקרובים. אני רוצה להקריא לכן הודעות שקיבלתי, שבאמת גרמו לי להתיישב מיד, לא לבזבז דקה, ולכן את הסרטון הכל כך חשוב בערוץ הזה. קיבלתי הודעה מתחת לאחד הסרטונים האחרונים שהעליתי בערוץ ממישהי, והיא כותבת ככה: אתמול הייתי אצל מומחה אלרגיה, יש לי אקזמה בדרגה גבוהה, האור באצבעות שלי ממש נפתח והגיע למצב שאני לא ישנה מגירודים. אתן מבינות איזה מצב? שלח אותי לבדיקת אלרגיה יותר רצינית, אבל אמר לי חד משמעית שזה מזה, זה מבניית ציפורניים. אני ממש מדוקאת עד שהצלחתי לצבור תאוצה, בוכה בלי סוף.
חשבתי אולי לא לוותר עדיין ולעבור לבנייה בג'ל או רק בטבילה, אבל עולות לי המון שאלות על תיקונים ועל קישוטים ואני מרגישה די חסרת אונים. אני ממש אשמח אם תוכלי לייעץ לי, אני ממש מיואשת, השקעתי המון בעסק הזה. זה הודעה ראשונה שקיבלתי, וקיבלתי עוד הודעה שהיא הרבה יותר עצובה, כי זו בחורה שהיא עובדת בתחום ולא היה לה מודעות לנוזל אקריל, והיא כותבת לי ככה: רחלי, היי, מה שלומך? לפני כמה ימים הייתה אצלי לקוחה, עשיתי לה מילוי בנייה, והיום היא מתקשרת אליי ואומרת שיד אחת בציפורן כואבת מאוד. אמרתי לה, תבואי אליי, אני אבדוק אותך, אולי יש משהו שמפריע, אני לא יודעת מה. בפעם השנייה שהיא התקשרה אליי בערב, היא טוענת שהאצבעות שלה התנפחו, מרגישה כמו שעון חזק וגם גרד. אמרתי לה שאני מורידה ממנה את כל הבנייה כדי לדעת מה יש. אחרי שהורדתי ממנה את כל הבנייה, זה הפסיק לה. היא לא מבינה למה זה קרה, וזה הדבר שהכי עצוב. לא ראיתי, סליחה, שום דבר אצלה. לא פצע, לא ירקת, לא פטריות, לא היה לה כלום, הכל היה נקי. אז למה זה קרה לה? מה לא היה בסדר? למה נפיחות אחרי כמה ימים וכאבים חזקים כמו שעון? מה קרה? אתם מבינות שהודעות מהסוג הזה זה הודעות כל כך עצובות, כי זה נושא שצריך להיות לפני בכלל שמתחילים ללמוד על האקריל, לדעת מה השלכות, מה התופעות. וגם זה, אגב, זה מאוד מתחבר לסרטון שהעליתי לא מזמן לגבי חובבות ציפורניים. כמה חשוב ללמוד את הנושא הזה בצורה מסודרת בבית ספר, ואז להתחיל לעבוד עם זה. זה לא חוכמה לראות ביוטיוב, בכל מקום, סרטון על בניית ציפורניים ולנסות לקנות את החומר ולעשות לבד. יש להרבה מאוד כאן דברים בתחום שלנו, השלכות מאוד חמורות. כתבה לי עוד מישהי, לא כזה צילמתי טוב, היא כתבה לי, תודה על העזרה, אני אוהבת את המקצוע מכל הלב, כמה פעמים יצא לי לעזוב ושוב לחזור, לא מצליחה לעזוב בלב שלם, ושוב חוזרת, מה שגורם לי זה אלרגיה. רגע, אלרגיה, זה חלום להישאר בעסק הזה וליהנות, אני באמת מיואשת, ניסיתי הכל. ויש עוד משהו שהוא בכלל היה חמור, שאנחנו תכף נראה אותו לפני שנעבור לחלק השני של הסרטון, של מישהי ששלחה תמונה לענת עם היד כולה מנופחת. היא גם כתבה לי ביוטיוב, אבל משום מה מרוב ההודעות לא הצלחתי למצוא ספציפית את ההודעה שלה, אז אנחנו גם עוברות ונראה את זה. מה שאנחנו הולכות עכשיו לעשות, אחרי שהבנו מה התופעה הזאת ומה גורם לה, אנחנו הולכות לעבור לסרטון שבו אני אוכל להראות לכם איך אני עובדת בצורה נכונה עם המכחול, עם הנוזל אקריל, עם השולחן עבודה בצורה נקייה לחלוטין, שאפילו טיפה מהנוזל לא גולש על האור. עכשיו חשוב לי להגיד עוד משהו. יכול לקרות מצב שאת עובדת מאוד נקי ומאוד בזהירות וללקוחה יש אלרגיה. אז זה לא חייב להיות תמיד קשור לעבודה שלך, אבל אני חושבת שחשוב שכולנו נדע שזה חלק מאוד נכבד לאלרגיה, ואם אנחנו נעבוד בצורה נקייה ומסודרת, אז אנחנו גם נקבל פחות סיכונים. אז יאללה, בואו נעבור להדגמה. אז בעצם איך אני מתחילה לעבוד על הלקוחה? קודם כל, ברגע שהכנתי ציפורן והיא מוכנה להנחת חומר עם מכחול, אני לוקחת מפית, מקפלת אותה ומניחה כאן, איפה שנוח לכן, או לידכן או על השולחן, היד של הלקוחה נמצאת כאן. אני שמה את האבקה ואת הנוזל עליה. זהו. זה המקום של ההפקה והנוזל. יש גם כמובן כלים, כל אחת ומה שנוח לה על השולחן. אני מנגבת את הנוזל רק פה. אין מצב שאתן ממהרות ומנגבות כאן במהירות. אין דבר כזה. רק פה אני מסיימת, אני מקפלת את זה וזה הולך לפח. ואז ברגע שאני מסיימת עם ההפקה והנוזל ואני מחזיקה את היד של הלקוחה ומשעינה את שלי ומתחילה לשייף, שום דבר לא נוגע כאן. השולחן שלי תמיד יישאר נקי.
אז בעצם אני מתחילה לעבוד. אני לוקחת את הכדורים שלי, אני מוציאה את הבועות, אני מנגבת. אני לוקחת את הכדורים שלי, ומה שאני רואה בסרטונים תמיד, שמישהי מניחה פה חומר, ואז היא מתחילה לעבוד, ואז זה כזה גלש לה, אז היא עושה ככה, והיא מכניסה פה את החומר פנימה. עכשיו, כל זה פה, האור של הלקוחה, נרטב בנוזל. אין בכלל חשיבות, היא ממשיכה, עושה ככה, ככה, אתם בטח מכירות את זה, אם נכנס לה כאן בסי, אז היא נכנסת ככה, וכל הנוזל בצורה כזאת על האור. זה דרך שאסור לעבוד בה, פשוט אסור. הכדור שאנחנו מרימות, הוא צריך להיות מושלם ומותאם בול לציפורן שלנו. אין מצב שהוא גדול מדי, ואז אתן עסוקות בלהוריד את החומר במקום לבנות את הציפורן, ותוך כדי גם מלכלכות את האור. אני מניחה את הכדור ואני מזיזה את החומר לאן שאני רוצה, ואני מחליקה. אני תמיד אהיה בצד, זאת אומרת אני מסובבת מכחול טיפה ומחליקה. או לעשות לכם את זה הרבה יותר ברור, אני לוקחת את החומר, לא להתייחס לכל מה שהולך פה. אני מניחה את החומר, לוחצת, מושכת, מנגבת. אני מזיזה, מזיזה, מסתובבת ומחליקה. אתן רואות, תכף תראו את הצד הזה. למה אני צריכה לגעת באור? תסתכלו, תראו. למה צריך לעשות ככה ולהחליק? או להביא את החומר לפה ולהחליק. כשאת לוקחת כדור נכון על הציפור, אין לך מה לגעת פה באור מסביב. גם הבנייה שלך היא הרבה יותר מהירה, כי את לוקחת, שמה, עוברת לציפורן הבאה. לכן ההקפדה לעבוד בצורה מאוד מדויקת על הציפורן, יש לה חשיבות מאוד מאוד גדולה. סיימתי לעבוד, אני מוציאה וסוגרת עם המכסים את ההפקה והנוזל. כל מה שניגפתי כאן, אני מקפלת את זה, וזה הולך לפח. שולחן העבודה שלי נשאר תמיד נקי. אז אני חוזרת שוב על מה שהסברתי. מאוד מאוד חשוב להקפיד לא לגעת עם הנוזל באור. הכדור שאתן לוקחות ומניחות ללקוחה חייב להיות מדויק. בדיוק הכדור שמתאים לציפורן. אין צורך בכלל להתקרב לאור ולגעת בו. אין מצב שאתן שמות כדור בצורה כזאת, באות לכאן מניחות, ובאות לסדר אותו בצורה כזאת ועושות ככה. אני עושה את זה באגרסיביות, אבל מאוד חשוב לי להבהיר לכם את הניקיון בעבודה. כמה פעמים כאלו גם את בונה ציפורני וגם הלקוחה יכולה להסתכן באלרגיה. אלרגיה מטורפת שבאמת גורמת להרבה בונות ציפורניים לעזוב את התחום, וגורמת ללקוחה שלך להתקשר אלייך אחרי כמה ימים ולהגיד לך, תקשיבי, אני לא מבינה מה קרה, האצבעות שלי, האור שלי, אני מגרדת אותם בטירוף. זה הנוזל, זה עבודה לא נקייה. ולכן מאוד מאוד חשוב להקפיד. הדבר השני זה מפית ניגוב. לא לנגב פה ואחרי זה את מניחה כאן את היד ומתחילה לשייף, וגם הלקוחה שלך לא נוגעת בנוזל אקריל. זה אחרי זה את מקפלת וזורקת לפח. תסבירו לי מה יש לכם לשייף כאן. החומר לא על האור, העבודה שלכם קלה יותר, אבל מה שחשוב היא בטוחה יותר. אין מצב שאתם תשימו חומר על האור. אני לוקחת את הראש הקטן
שבעצם התפקיד שלו זה להפריד את האקריל מהאור. אבל כמו שאתן רואות, אני עושה את זה בשנייה, כי אין לי מה להפריד. החומר לא קרוב לאור, הנוזל לא על האור ולא קרוב לאור. ואז אני עוברת לראש קרחת. אז אני משייפת וכמעט מסיימת את הציפורן, ומה שנשאר לי זה להעביר כמה דקות עם קצירה, לעשות פיניש יפה, לחטב אותה קצת יותר, וזה הכל. אז לקבל עבודה שהיא גם בטוחה, עבודה שחוסכת לכם זמן, וזהו, כאילו תסתכלו, הנה פרופיל של הציפורן. מה יש לשייף? מה יש עוד לשייף? אתן רואות שהשיוף נמשך כמה שניות ולא יותר. תמיד תחזיקו את הלקוחה חזק. אף פעם הראש שיוף לא יקפוץ לכם. הרבה בנות אומרות לי שזה קופץ להן. ברגע שאתן מחזיקות חזק ויש יציבות, אז שום דבר לא יקפוץ. והנה הציפורן בפרופיל, אתן יכולות לראות. אני טיפה למורידה כאן את הגבעה. לא כל לקוחה אוהבת גבעה. זו ציפורן טבעית שהנחתי את החומר עליה. ואפשר לראות גם אותה בפרופיל, וככה אני ממשיכה הלאה. מה שנשאר זה רק לעשות שיוף, סגירות וחיטוב הציפורן. אבל כשעובדים בצורה בטוחה, אז לעולם לא יקרה מצב שלכן תהיה אלרגיה ותפרשו מהתחום. הלקוחה לא תתקשר ותגיד שכל האור שלה מגרד בטירוף. תסתכלו עליה בפרופיל ועל זו בפרופיל. 5 דקות שיוף, רק לחטב אותה יותר, וסיימתם את העבודה. סולה, ידע הווינר. אתם צמד חמד, פוקר אס, תאמיני לי, יאו. הצפני. מה זה פוקר אס? אין דברים כאלה, יאה. היי בנות, טוב, אז מרינה הגיעה, ונזכרתי, בגלל שהעליתי את הסרטון, יותר נכון, סיימתי לערוך אותו לגבי האלרגיה לאקריל. ובדיוק נזכרתי במרינה, שגם אני חוויתי איתה, או יותר נכון, היא חוותה את זה בצורה קשה גם כן, אבל היא אצלי כבר הרבה מאוד שנים, ואנחנו ממשיכות לעשות אקריל. ענתי, בואי עם המצלמה לפה, אני רוצה לשאול את מרינה כמה שאלות, ושהבנות יקשיבו לה. מרינה, כמה זמן את אצלי בערך, פחות או יותר, מה שאת זוכרת? אני פה נמצאת 7 שנים. אוקיי, עכשיו את זוכרת שהייתה תקופה שהייתי עושה לך ציפורניים ואת היית אומרת לי שאת היית מתגרדת. נכון. כמה זמן בערך זה היה לוקח? זה היה לוקח 2-3 יומים, היום הראשון היה הכי קריטי שהוא... שהיית יוצאת ממני. כן. אוקיי. ואחרי 2-3 יומים זה היה קצת נרגע, אוקיי. ואז הפסקנו לעשות אקווריום ועברנו לעבוד עם ג'לים. וזה חזר התופעה? לא חזר. לא היה כלום, היה הכל בסדר גמור. אוקיי. לא גרד, לא היה שום. ולא היה שום דבר. אתן שומעות בנות? עברתי איתה לג'לים והתופעה הפסיקה לה. זאת אומרת שיש מצבים שזה לא חוזר. ואני מדברת כרגע רק על הלקוחות. עלינו, בונות ציפורניים, זה קצת יותר בעייתי, כי אנחנו עובדות עם זה בלי הפסקה, אבל גם יש תקווה פה. וגם יכול להיות ששתעברו לג'לים או לטבילה, האלרגיה הזאת תיפסק. אבל כן צריך לעשות הפסקה של חודש-חודשיים. גם בג'לים ובטבילה יש את האקריל, אין מה לעשות. הנוזל אומנם מביא איתו המון אלרגיות, אם לא עובדים בזהירות, אבל יש תקווה. זאת אומרת, תנו לגוף לנוח, להתנקות לחדר עבודה, ואז תנסו שוב פעם עם ג'ל או עם טבילה. כמובן שהפיניש של הטבילה זה עם מייבש לב. אחרי שראינו את החלק הראשון והשני, ובמיוחד את ההדגמה, איך לעבוד בצורה מסודרת ונקייה וזהירה,
על שולחן העבודה, הגיע חלק האחרון שהוא לא פחות חשוב. מה אנחנו עושות כשהלקוחה מתקשרת ומדברת איתנו על גרד? מה אנחנו עושות, אנחנו הבונות ציפורניים, שזה הפרנסה והעבודה שלנו, שאנחנו חוטפות את הדבר הזה? אז בואו נתחיל מהלקוחה. כשלקוחה מתקשרת ומספרת לכם על הגרד ברמה כזאת שהאצבעות שלה מנופחות ויש לה כאבים והיא לא מפסיקה להתגרד, אתן ישר מזמנות אותה אליכן, מסירות לה את כל הבנייה, פשוט מסירות לה את הכל. אם הגרד הוא לא ברמה כזאת, זאת אומרת היא מגיעה למילוי, והיא ככה מספרת תוך כדי, את יודעת, פעם אחרונה שהייתי גרדתי מאוד, הגרד הזה אפשר לשייף את הכל ולעבור לעבוד בג'ל או בטבילה, אבל עם פיניש של מייבש דבק ולא נוזל אקריל. אסור להשאיר ללקוחה את הבנייה ברגע שהיא מתגרדת ברמות כאלו מטורפות. צריך להוריד לה את הכל, פשוט את הכל. אם זה קורה לכן, לא סוף העולם הגיע. לא קרה שום דבר. יש לנו את הג'לים, היום הג'לים, בניית ציפורניים בג'ל, לק ג'ל, זה נפוץ בעולם, שלפעמים אני חושבת שאני המיושנת היחידה שממשיכה לעבוד עם אקריל ועם מכחול. היום כולן עובדות בג'לים. מרבית בונות הציפורניים בכלל בעולם, בכלל, כולן עובדות בנייה בג'ל. בנייה שהיא עדינה, בנייה שהיא מאוד נקייה, אין בה הרבה שיופים, עובדים מאוד נקי. למה לא לעבור לעבוד בג'ל? מה עם הטבילה? אם עדיין אתן רוצות לתת חיזוק באקריל, אפשר לעבוד בטבילה בלי הנוזל אקריל מעל. לכן אני חושבת שזה מאוד חשוב לתת לכן את הביטחון הזה, להבין שאתן לא צריכות לפרוש מהתחום. לפעמים אני מרגישה שאני כאילו על תקן של פסיכולוגית, שאני מייעצת ומעודדת ועוזרת, אבל זה לא, זה ממש לא. אני אומרת לכם דברים מהלב, דברים שאני באמת מאמינה בהם. אני לא באה סתם לעודד אתכם, אני לא באה סתם לחפור לכם, אני באמת רוצה שתבינו שאני אומרת דברים מהלב שאני מאמינה בהם, שאתן יכולות להמשיך לעבוד, רק לא עם זה, לא עם הנוזל אקריל. תתרחקו מזה, תעברו לעבוד בג'ל. אני חושבת ש-99% תפתרו את הבעיה. לגבי השולחן עבודה, לגבי החדר שלכם, מי שחטפה את האלרגיה, קודם כל לנקות את כל המקום שלה, אם זה בבית, אם זה במכון, אם זה במספרה, ממש לנקות, להעביר חיתוי על הכל. זה כלור, זה אקונומיקה, על הרצפה, על השולחן, כל הכלים שלה להוציא, המגבות, המפיות, המכחולים, הכל הכל, להוציא הכל ולנקות למצב ממש סטרילי של בית חולים. ממש להתפטר מהכל. ולחכות קצת שהתופעה הזאת של הגרד והנפיחות בידיים תעבור. אני מדברת ממש על מקרים מאוד מאוד קיצוניים. ולעבור לעבוד, כמו שאמרתי, בג'לים, בטבילה. אני חושבת שתרגישו כן את ההבדל. במקרים קיצוניים מאוד, אני יודעת משתיים שכתבו לי במהלך השנים, אבל לפני הרבה שנים, שמה שהם לא ניסו זה כבר לא עזר. הנוזל כבר היה בתוך הגוף, זה לא עזר להם שום דבר. הם רק היו נוגעות באיזשהו חומר שקשור לעבודה, הם היו מתחילות שוב עם הגרד, עם הקוצר נשימה, אני לא יודעת אם דיברתי על זה, גם קוצר נשימה מתלווה לכל התופעה הזאת של האלרגיה והנפיחות הגדולה והמזעזעת שיש בידיים. אני יכולה להגיד לכם עוד משהו, במהלך השנים אני לא החלפתי את הנוזל אקריל שלי, אני משתמשת באותו נוזל 13 שנה, אבל מדי פעם היו קופצים אליי סוכנים לבית, למכונים שעבדתי, והיו נותנים לי לנסות את החומרים שלהם, ואני תמיד מנסה, אני אף פעם לא אומרת לא. פעם אחת ששיניתי, התופעה הזאת קרתה לי, ואני עובדת נקי ומאוד מסודר. ואני זוכרת שאני השתמשתי בנוזל הזה, קודם כל קיבלתי קוצר נשימה נוראי, והתחלתי לגרד אחרי הלקוחה הראשונה, אחרי הלקוחה השנייה, התופעה הזאת הייתה נוראית. היד שלי כולה התנפחה, ואני מגרדת ומגרדת, ואני לא מתפטרת מהגירוד. אז זה גם יכול לקרות. אז זה יכול לקרות מעבודה לא נקייה. זה יכול לקרות אם החלפתם איזשהו מוצר וזה פתאום קרה, וזה לא קרה בעבר. יכולות להיות לזה כל מיני תופעות כאלו. יכול להיות שהלקוחה עצמה היא אלרגית, ולא העבודה שלכם, ולא החומר. אז צריך לבחון כל דבר לגופו, ולראות איך מתנהלים. מה שחשוב
זה לדעת מה זה התופעה הזאת, להישמר ממנה כשאתן מתחילות בתחום, לדעת לעבוד בצורה נקייה, זהירה ומסודרת, ומה עושים כשזה קורה. אני מאוד מקווה שהצלחתי לענות על כל כך הרבה שאלות ששאלו אותי, גם בהודעות פרטיות במהלך השבוע, שבועיים האחרונים, ובאמת שוב, אם אתם יכולות לשתף את הסרטון הזה, ושתהיה לו יותר מודעות בקהילה שלנו של הבונות ציפורניים, ושלא יהיה מצב שאחת לא תדע מהתופעה הזאת של אלרגיה לנוזל אקריל. אז אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, היה כל כך חשוב לי להוציא אותו, אתן לא מבינות, אני כל פעם עוצרת ועושה עוד קטע ועוד קטע, כי אני בימי עבודה מאוד לחוצים ואני צריכה להתרכז כדי להסביר לכם ברמה כזאת שלא יהיה לכם שאלות ותבינו את הכל, אבל נלחמתי כי היה לי מאוד חשוב שהסרטון הזה יגיע באמת לכל אחד שיש, כל אחד שנמצאת בתחום, ושהוא יהיה, הוא יהיה בערוץ הזה כאן, סרטון על אלרגיה לאקריל. אז תודה שצפיתן, ונתראה בסרטונים הבאים.